שלום לכולם, פרשת השבוע, פרשת וייצא. אבל נתחיל קודם כל מסוף פרשה שבוע שעבר, מסוף מה שכתוב בשבוע שעבר, סוף פרשת תולדות. רש"י מביא ככה: יעקב אבינו ברח מעשיו, אח שלו רצה להרוג אותו, גנב לו את הברכות. יעקב ברח מעשיו אחיו, לאיפה הוא הלך? לאיפה הייתה התחנה הראשונה ששם הוא הלך? אומר רש"י, הוא הלך לישיבת שם העבר, הלך לעשות שטייגן, הלך ללמוד תוירה, הלך להיות שקוע בלימוד, הלך ללמוד 14 שנה. כמעט ולא ישן, כמעט ולא אכל, לא הוציא עיניו וראשו מבית המדרש, היה שקוע בלימוד. פרשת השבוע, ויצא יעקב בבאר שבע וילך הרנה, הוא יוצא, הוא חייב ללכת לחפש לעצמו אישה. חייב ללכת למצוא, להקים משפחה, חייב להביא פרנסה. אז הוא יוצא, יוצא מהאישה. ומה הוא עושה? פוגע במקום, הר המוריה, הולך לישון. והנה בחלום מגיע סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, ומלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. זה מה שכתוב בפרשה. אוקיי. הסולם הזה מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, מלמד אותנו משהו. יש פה איזשהו סמל, איזשהו סמל מסוים, שהסמל הזה אמור לבוא ולמד אותנו איזשהו משהו. מה הסמל הזה בא ומלמד? יש הרבה פירושים ראשונים, באחרונים, ברבנן מונה 8 פירושים, יש הרבה פירושים בזה. אנחנו נתעסק בשני פירושים. פירוש אחד של הרמב"ן, פירוש אחד של נתיבות שלום. נתחיל עם הפירוש של הרמב"ן. הרמב"ן אומר כך: הרמב"ן אומר לעם ישראל היה 4 גלויות. כידוע המפורסם, אנחנו עדיין בגלות הרביעית. הגלות הראשונה הייתה בבל 70 שנה. הגלות השנייה, הגלות פרס ומדי, 52 שנים. הגלות השלישית, גלות יוון, היה 180 שנה. הגלות הרביעית, גלות אדום, מאז, ועוד לא נגלנו ממנה, מגלות אדום, ישמעאל. אז הקדוש ברוך הוא מראה ליעקב אבינו כדמות מה שהוא הראה בברית בין הבתרים לאברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא מראה לו את כל הגלויות שהיו, ושהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מהגלות. הגלות הראשונה, גלות בבל, אז הקדוש ברוך הוא מראה לו את השר של בבל, עולה 70 מדרגות בסולם הזה, והקדוש ברוך הוא מוריד אותו חזרה 70 מדרגות. 70 שנה עלה, 70 שנה ירד. אחר כך השר של פרס ומדי עולה 52 מדרגות, אחר כך יורד. אחר כך השר של יוון עולה 180 מדרגות, ויורד. אחר כך מגיע השר של אדום, עולה את המדרגות ולא יורד. אומר לו יעקב אבינו, מה זה, עלה ולא יורד? אומר לו הקדוש ברוך הוא, עונה לו עם פסוק בעובדיה: אם תאיר כנשר, ואם תשים כניך בשמיים, ואם שים כניך בשמיים, משם הורידך נאום השם. מה המשמעות של הפסוק? אם אדום ישים את הזרועות שלו בשמיים, הוא יהיה חזק, הוא ישלוט, הוא יהיה גבוה, אל תדאג, זה מצוין, משם הורידך נאום השם. מסביר המלבים, כמה שהוא יותר גבוה, הוא יקבל את המכה יותר חזקה. כמה שהאדם נמצא יותר גבוה, אז המכה שהוא מקבל כשהוא נופל, יותר חזקה. יותר חזקה. אז הקדוש ברוך הוא מבטיח ליעקב אבינו, נכון, הוא לא אומר לו כמה שנים זה יהיה, כי הוא לא יכול לגלות את הקץ, הקדוש ברוך הוא לא מגלה את הקץ. לפחות לא בשלב הזה. הוא לא מגלה ליעקב אבינו את הקץ. הוא אומר לו, אל תדאג, הוא ירד גם כן משם. מה המוסר הסקל שאנחנו יכולים לקחת בדבר הזה? הקדוש ברוך הוא איתנו בכל מצב, גם בגלות, גם בזמן הקשה. בכל הגלות, הקדוש ברוך הוא שאלה את השר של הגלות גבוה, הוא כבר אומר ליעקב אבינו, בחלום הלילה, הוא ירד משם, אל תדאג, הוא ירד משם, וגם אדום, השר של אדום שעולה, הוא עדיין לא ירד, הקדוש ברוך הוא מבטיח שהוא ירד משם, אז הקדוש ברוך הוא איתנו, בכל הגלות, בכל שלב, בכל מצב, הקדוש ברוך הוא מעלה אותם, ויוריד אותם במכה חזקה. עד כאן הפירוש הראשון. הפירוש השני, הנתיבות שלו. נתיבות שלו אומר ככה, אומר, תקשיב טוב. יעקב אבינו, איפה הוא היה? הוא היה 14 שנה בבית המדרש. שקוע בלימוד. הוא היה קרוב לקדוש ברוך הוא, הוא לא ידע מה זה חומריות, הוא לא ידע מה זה ארציות, הוא לא ידע מה זה להתעסק עם כסף, הוא לא ידע מה זה לבנות משפחה, לא ידע כלום. הוא יוצא עכשיו מבית המדרש, הולך לחפש אישה. יעקב אבינו פחד גדול בלבו, מה שמע עד עכשיו, הראש שלי היה מחובר לקדוש ברוך הוא. עכשיו אני מפחד פחד נורא, מה אני מפחד? אני מתנתק מבית המדרש, אני רוצה להמשיך להיות מחובר לקדוש ברוך הוא, איך עושים את זה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, סימן, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים. זה מלמד אותך שיכול להיות שהסולם יהיה מוצב ארצה בארציות, בחומר, אבל הראש שלך יכול להיות בשמיים. זה מה שהסולם מלמד אותנו, דבר ראשון. טוב, אוקיי, איך עושים את זה? איך עושים את זה? אדם עובד כל היום. זה עורך דין, זה רופא, זה מתכנה, זה מרכיב טילים במפעל טילים, זה נגר. איך אתה עושה את זה? איך אתה עושה את זה? אז אומר, נתיבות שלום כך, אומר, הסולם זה מסגרת. יש לך מסגרת. מסגרת, עם שלבים, תכף נדבר על זה, אבל יש מסגרת. אומר, שים לעצמך מסגרת של יידישקייט. מסגרת תורנית, מסגרת תפילתית, דהיינו, תפילה מסודרת, פעמיים, שלוש ביום, כל אחד לפי איפה שהוא נמצא, אבל משהו שהוא לא יפסיד אותו, תפילה מסודרת, משהו שלא מפסידים אותו. איזושהי מסגרת תורנית שאתה תופס אותה, קטנה ככל שתהיה, אבל שאתה לא מפסיד אותה, לא מפסיד אותה, אתה נמצא בתוך מסגרת, ככה שגם אם תיפול, אתה לא תיפול מחוץ למסגרת. אוקיי.
ואיך מגיעים גבוה לשמיים? איך אתה ראשו מוצב ארצה? סליחה, רגלו מוצב ארצה וראשו מגיע לשמיים. איך מגיעים? זה ראיתי במשמיע שלום. משמיע שלום זה קיצור של נתיבות שלום. יש לו פירושים בסוף פירוש משל עצמו. אדם מדהים, אני לא מכיר אותו, אבל הפירושים שלו לפעמים אומר כך. הוא אומר, סולם עשוי מדרגות. זה יהיה משהו חזק מאוד לדעת השמיים. סולם עשוי מדרגות. הוא אומר, הדרך, גם בן אדם שנמצא על הארץ יכול להגיע לשמיים. אבל הדרך זה רק על ידי מדרגות, על ידי שלבים. לא על ידי אווירון. אתה לא יכול לעשות אווירון. אין מטוס. אדם פתאום חוטט חיזות, אדם שלא לומד כל היום, פתאום שעתיים יום חרות. הלו, חביבי, בוא, בשלבים. תתחיל עם 10 דקות, עם 15 עם משהו קבוע, תראה שאתה מחזיק במה, תתקדם. עוד שלב, עוד שלב. אין דרך, אין קפיצות דרך. קפיצה לשמיים זה נפילת חירום. אי אפשר. הדרך להגיע זה עם סולם. מה מיוחד בסולם? שיש בו שלבים. שלב מעל שלב ועד שלב. יש בו עוד משהו מיוחד. שבשביל להגיע לשלב הלמעלה, אתה חייב להישאר על אותו שלב ולעלות עוד שלב. אתה לא יכול לרדת שלב. אתה לא יכול להישאר. אתה רוצה לעלות, אתה חייב לעלות רק שלב אחד. אבל זה חייב להיות מאחורי השלב הקודם שאותו עלית. זאת אומרת, חייב להיות עקבי. אתה חייב להיות עקבי. עוד שלב ועוד שלב, לאט לאט, לאט לאט. תגיע לשמיים בסוף. אבל בתנאי שאתה תהיה עקבי ומסודר, כל פעם אתה עולה לאט, ממש. שלב זה לא דרגה גבוהה, זה דרגה קטנה. עוד שלב, עוד שלב. במרחק מפה לשמיים הוא גבוה, נכון, הוא גבוה מאוד. אבל אם עושים עוד דרגה ועוד דרגה ועוד דרגה, בסוף מגיעים לשמיים. ואני רוצה לסיים לא עם סיפור. הפעם זה לא סיפור, הפעם זה דוגמה מעשית, דוגמה חיה. אחד המשתתפים בשיעור שלי ברחובות, שמו עידן. עידן. עידן איש יקר. יקר מאוד. והוא עובד למחייתו במפעל לייצור טילים, פצצות, טילים, לא יודע בדיוק מה, לא יודע איפה בדיוק, באזור החור, אתה אזור רם משמה. הוא מגיע לעבודה ב6:30, מוקדם בבוקר, מסיים אותה בארבע בצהריים. אבל הוא אדם שגופו מוצב ארצה בחומריות, וראשו מגיע השמיים, כפשוטו ממש. מה זה אומר? הוא, הבן אדם הזה, אתם שומעים? הבן אדם הזה זה משהו מגיע לעבודה ישר, דברי תורה, אומר דברי תורה לחברים. יש הפסקה בעבודה, הוא לוקח את השיעור שאני מסר שיעור ברחובות, אני מביא דפים, למשתתפי השיעור מקבלים דפים, הוא לוקח את הדפים איתו הביתה, למחרת העבודה כשיש הפסקה, חבר'ה בואו, שיעור, חוזר על השיעור. הוא עכשיו צריך להרכיב טילים, אין בעיה, מחבר אוזניות, שומע שיעור. הוא הולך, מה נשמע, מחזק אנשים, שמח אנשים, זה דרך אחת, אבל זה מה שהוא עושה. הוא חי את הקדוש ברוך הוא מתוך החומריות, אפשר, זה לא בעיה, אפשר מתוך, כולנו נמצאים במצבים פחות או יותר חומרים, עובדים, מטפלים בילדים, יוצאים, מתעסקים, אפשר, אפשר את החומריות עצמה לסדר יותר. אדם שקשה לו יותר לימוד, אז אפשר לעשות טוב לאנשים. אפשר לעשות מצוות, ללכת לבן אדם, לשמח אותו, לעשות מעשים טובים בתוך החומריות, לעשות פעולות נכונות, לקדש את השם. אבל בתוך החומר אפשר, זה לא קשה. רק דבר אחד צריך לעשות, לשים לב, להתרכז, לשים לב. אתה גם ככה עושה, תעשה את זה לצד יותר טוב. וככה אנחנו נוכל בעזרת השם לזכות להיות סולם מוצב ארצה, זאת אומרת הרגליים של הסולם על הארץ, והראש של כולנו בעזרת השם יגיע לשמיים. שבת שלום.